שקט. היי, אני גם היי יקיריי, מים וגם קצת אור. היי יקיריי, טוב לראות אתכם, אני מאושר מאוד להיות כאן איתכם אנשי הקרן הקיימת. עזבו היסטוריה, דונם פה דונם שם, אני נהנה מכם היום, זאת אומרת לא היום היום אלא בעיקר בסופי שבוע כשאנחנו יוצאים כל המשפחה לטייל בארץ. דבר ראשון, אבל דבר ראשון זה ליערות הקרן הקיימת לישראל. האמת, בפעם הראשונה הגעתי אליכם בטעות, כי אני יש לי עיקרון, אני לא חוצה את הקו הצהוב, זה שבצידי הכביש. אני והטבע לא כך מסמפתים אחד השני, אבל אשתי אמרה לי בוא ניסע לחניון, אני שמעתי קניון, והשתכנעתי, יצאנו ליער, ואז הילדים התחילו לשיר באוטו, בוא נפתח את זה שנייה, הם התחילו לשיר שירים עבריים. זה דבר שיכול להוציא אותי מהדעת, זה מרתיח אותי. מבחוץ אני נראה רגוע, אבל מבפנים אני בוער כמו אור הפנים של תיירת שוודית בלי קרם הגנה באילת. סתם. זה היה ערב יום שישי, וכל הדרך הילדים שאו לי באוטו את השיר הנהג שלנו חברמן, הוא ייקח אותנו לתימן. בגלל שיר ילדים אידיוטי, אני צריך למצוא את עצמי במדינה עוינת. לא נראה לי דחוף. אחרי זה הם שאו הילדים את היום יום שישי, היום יום שישי, וחשבתי לי מה לגבי המשורר הענק שכתב היום יום שישי, היום יום שישי, ואז חשב איך נביא טוויסט קטן ומפתיע בפזמון. מחר שבת, מחר שבת. גאוני. ואז הגענו. עד היום אני זוכר את הפעם הראשונה ביערות הקרן הקיימת. זה היה באמצע הקיץ, ואז קפץ לי השיר הקסום, עצוב למות באמצע התמוז. כי בסוף תשרי זה תענוג אטומי. אבל לחזור ליער, נדמה לי שזה היה יער יתיר. איבדתי בעצים הסקופים, ותכף נזכרתי בשיר של שלמה ארצי. תרקוד היא אמרה לי, תרקוד. הברושים לא ידעו אם לצחוק או לבכות. תקראו לי אידיוט. אני לא רואה שורה של ברושים עומדת ביער ומתלבטת. היי חברים, לצחוק? לא, בוא נבכה. לא, בוא, שנייה. זאת אומרת, זה נראה לי קצת אידיוטי, ולא רק שלמה ארצי. עשינו את המנגל, נזכרתי בשיר. הרוח נושבת קרירה. היי! נוסיף עוד קיסם למדורה. הדלקת מדועה, האש לא תפסה, קיסם זה מה שייתן תפוש למדועה. יפה. אצלי תפסה האש והמשפחה ישבה לאכול, ומה שרנו? מי יתנני עוף וצור משלו אכלנו, אוגה אוגה אוגה, מי יציל לנו מרעב. יושבים ילדים, שלושה סטייקים בפה, המבורגרים שישה, ושרים מי יציל לנו מרעב. אבל האמת, מאוד מסודר בחניון של הקרן הקיימת, באמת שולחנות, כיסאות, המון פחים לזבל, המון פחים. ואני שואל בשביל מה? הרי אסור לזרוק אוכל, זה לא מוסרי, זה לא יהודי, זה פויה. את החברה שלך אתה יכול לזרוק, את הידידים שלך אתה יכול לזרוק, את הטלוויזיה, את אשתך, את העובדים שלך, רק פרוסת לחם או חצי עגבנייה, זה אסור. ילד שלם כן, רבע, תפוח לא. אוכל זה קדוש. מאוד נהננו ביער יתיר. ובדרך חזרה שרתי לילדים את שיר הקופסה הכחולה. אספר לך הילדה ולך ילד, איך בארץ ישראל אדם הנגאלת, דונם פה, דונם שם, רגב אחרי גב, כך נפדה אדמות העם, מצפון עד נגב. ושאלתי אותם, אתם יודעים, המנון של מי זה? ואז הם ענו לי במקהלה, ודאי, של איגוד הקבלנים. ילדים אינפנטילים, חברים, שיהיה לכם באמת אושר גדול ותודות גדולות. שלום, שלום. היי! היי! תודה רבה. היי!